נמשיך בלימוד ליקוטי מוהר"ן תורה א', נמשיך מהמקום בו הפסקנו. רבי נחמן כותב ככה: וזה בחינת יצר טוב ויצר הרע, כי יצר טוב נקרא מסכן וחכם, בחינת מלכות, שבחינת ענייה ודלה, דלת לה מגרמה כלום, כי אם מה שמקבלת מחוכמה, ויצר הרע נקרא מלך זקן וכסיל, בחינת מלכות דסיטרא אחרא, שאינה חפצה בחוכמה ושכל, בחינת לא יחפוץ כסיל בתבונה וכו' כנ"ל. וצריך כל אחד ליתן כוח לבחינת מלכות דקדושה, להתגבר על מלכות דסיטרא אחרא, וכמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. ועדי מה נותן כוח למלכות דקדושה? ועדי התורה שהוא עוסק בכוח. כמו שאמרו רבותינו ז"ל שם, לעולם ירגיז וכו', אי אזיל מוטב, ואם לאו יעסוק בתורה. וכמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אם פגע בך מנוול זה, מושכהו לבית המדרש. כי על ידי התורה נותן כוח למלכות דקדושה, ואזי מקבל את המלכות שהיא בחינת נון, חיות מן החוכמה שהיא בחינת חטא, ונתחבר ונתקשר החטא והנון, ונעשה אור הלבנה כאור החמה, וכשזה קם זה נופל. ואזי נופל ונתבטל מלכות הרשעה, כמו שכתוב כי ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם. היינו על ידי דרכי השם, היינו התורה, על ידי זה הצדיקים שדבקים במלכות דקדושה, הם נתחזקים ומקבלים כוח על ידי זה. ופושעים ייכשלו בם, בחינת מלכות הרשעה, בחינת היצר הרע, שנופל ונכנע על ידי התורה כנ"ל. עד כאן קטע מאותה תורה, מתורה א' בליקוטי מוהר"ן. עכשיו נתחיל את הקטע מתחילתו, ונעבור בעזרת השם יתברך שלב שלב. אז בואו נראה. אז רבי נחמן אומר, מה זה בחינת יצר טוב ויצר רע? כל מה שלמדנו עד עכשיו, על יעקב ולהבדיל, על עשיו, שיעקב הוא מסתכל בשכל של כל דבר, שזה כל אחד מאיתנו, כל איש ישראלי צריך להיות ככה, מקשר עצמו לחוכמה והשכל שבכל דבר, כדי שלא השכל שבכל דבר יתקרב לשם יתברך, שזה תכליתנו וזה ירודנו. יתקרב לקדוש ברוך הוא, להכיר ולדעת אותו. ולהבדיל עשיו, הוא לא מקשר עצמו אל השכל והחוכמה והחיות, שיש בכל דבר וכו', אינו חפץ בתבונה, כל זה דיברנו בשיעורים הקודמים, כל זה בחינת יצר טוב ויצר הרע. אז רבי נחמן אומר לנו, יצר הטוב נקרא מסכן וחכם. אז הפסוק הזה, זה פסוק בספר קהלת, בפרק ד', שם פסוק י"ג, הפסוק הולך ככה: טוב ילד מסכן וחכם, ממלך זקן וכסיל, אשר לא ידע להיזהר עוד. להיזהר עוד. אז כותב שם רש"י, טוב ילד מסכן וחכם, זה יצר טוב. ולמה נקרא ילד? שאינו בא באדם עד 13 שנה. מסכן, שאין האיברים שומעים לו כמו ליצר הרע. חכם, ילד מסכן וחכם, אז חכם שמזכיר את האדם לדרך טובה. ממלך זקן וכסיל, כותב רש"י, יצר הרע, מלך זקן וכסיל זה יצר הרע שהוא שליט על כל האיברים. למה נקרא זקן? שמשעה שנולד הוולד הוא נתון בו, שנאמר לפתח חטאת רובץ. זאת אומרת, מרגע שבאדם נולד כבר ניתן בו יצר הרע, ויצר הטוב ניתן בבן אדם שהוא מגיע לגיל 13 שנה. אז היצר הטוב הוא ילד ביחס ליצר הרע שהוא כבר זקן, הוא כבר 13 שנה שם בתוך האדם, 13 שנה, אז הוא כבר זקן ביחס ליצר הטוב שבא לו רק בגיל 13. ולמה נקרא כסיל יצר הרע? שמטעהו בדרך רעה. ומה זה אשר לא ידע להיזהר עוד? כותב רש"י שהרי זקין ולא מקבל תוכחה, אחרי שהוא כבר יתרגל בדרך הרעה הזאת, וכבר בפרט אם הוא יתבגר והגיע ממש לעת הזקנה שהוא רגיל כבר בעבירות בדרכו של יצר הרע, אז הוא כבר לא מקבל תוכחה, הוא כבר שקוע שם בדבר הזה, בגלל זה אשר לא ידע להיזהר עוד, כבר לא מועיל לו. גם אם יזהירו אותו, גם זה, כבר הוא לא יקבל את התוכחה ולא יעילו הדברים מחמת ההרגל. כל זה כותב שם רש"י. מצודת דוד כותב שם ככה:
יותר טוב אדם חכם, אף אם הוא עדיין ילד, ואף אם דל הוא. זה ילד מסכן וחכם. זאת אומרת, עדיף שיהיה חכם אפילו אם הוא עוד ילד, שיהיה ילד חכם אפילו אם הוא דל. זה הכוונה מסכן. והם הסיבות שאין דבריו נשמעים כל כך, בגלל שהוא ילד ודל, בגלל זה לא שומעים לו, אף על פי שהוא חכם. אבל עם כל זה, כותב שם מצודת דוד, הוא יותר טוב מאדם כסיל, אף אם הוא מלך וזקן בשנים, והם הסיבות שהוא דבריו נשמעים. זאת אומרת, אפילו שאחד הוא מלך, ועוד הוא זקן בשנים, זאת אומרת, הוא גם מבוגר, אז כאילו בגלל זה שומעים לו, כי הוא מלך מבוגר, אבל הוא כסיל. אז עדיף אפילו ילד ודל, חכם, מאשר מלך זקן שהוא כסיל. זה ככה הסבר שם מצודת דוד. שלא ידע להיזהר, רוצה לומר זה בעבור, כי גם עוד זאת בו, אשר לא ידע להיזהר במעשיו, כי יחשוב עצמו לחכם. כי אם היה מכיר ערכו והנזהר, לא היה אם כן הדבר רע כל כך. זאת אומרת, הוא אומר, המלך זקן הוא כסיל הזה, למה הוא לא יודע להיזהר? כי הוא מחזיק את עצמו עוד לחכם. הוא אומר, לפחות אם הוא היה יודע שהוא כסיל וזה, אז הוא היה יודע שאין לו שכל, אין לו חוכמה, ואז ממילא הוא היה נוהג בזהירות. אבל בגלל שהוא מחזיק את עצמו עוד לחכם, בגלל זה לא ידע להיזהר. זה מסביר שם מצודת דוד על הדבר הזה. אז זה מה שמביא לנו פה רבי נחמן בתורה שלנו. כי היצר טוב נקרא מסכן וחכם. רבי נחמן מסביר בחינת מלכות, שהיא בחינת ענייה ודלה, דלת לה מגרמה כלום, כי היא מה שמקבלת מחוכמה. אז כמובן אם אנחנו מדברים על היצר הטוב, אז אנחנו מדברים על מלכות דקדושה, שזה מה שדיברנו לפני 2 שיעורים, על מלכות דקדושה, שאין לה מעצמה כלום, דלת לה מגרמה כלום. וזה כל הבחינות שדיברנו שם, באותו שיעור שדיברנו על מלכות דקדושה, שהיא בחינת ענייה ודלה דלת למגרמה כלום, כי מה שמקבלת בחוכמה, כל זה הסברנו שבן אדם בעצם יודע את פחיתותו. זה לא רק שהוא מחזיק את עצמו לא יודע, אלא הוא יודע שבאמת הוא לא יודע, שבאמת אנחנו רחוקים מדעת. ואז הוא עני ודל ככה לפני בורא עולם, כמו ילד. ילד, כל דבר צריך ללמד אותו. אז ככה אנחנו צריכים להיות לפני בורא עולם. ילדים שלא יודעים וצריכים שהקדוש ברוך הוא ילמד אותנו. ולא רק ילדים, אלא עוד ילד מסכן, זה נקרא יצר טוב. איזה כינוי, זה נשמע כזה עלוב. אבל זה בדיוק הנקודה, שבאדם צריך להיות ילד לפני בורא עולם, ומסכן לפני בורא עולם. לא אפשר לפרש את הכוונה במסכן כמו חסר אונים, שאני לא יכול גם מעצמי להביא את עצמי לאיזה משהו. אני ממש מסכן, תלוי בבורא עולם. ואם אני אהיה ככה עם בורא עולם, ילד ומסכן, היינו עני ודל שאין לי מעצמי כלום, אז אם ככה אני אהיה לפני בורא עולם, ויבקש את בורא עולם, ויתלה את עצמי בבורא עולם, וכל דבר שאני צריך, כמו ילד שמבקש הכל מאבא שלו, מההורים שלו, תלוי בהם לחלוטין, אם ככה נחיה לפני בורא עולם, ממילא הוא יחכים אותנו, אין לך חוכמה יותר מזה. איך רבי נחמן מביא כמה שיעורים שלמדנו, שמה זה השכל, זה הראשית, שזה ראשית חוכמה. מה זה ראשית חוכמה? ראשית חוכמה יראת השם, שזה החוכמה היחידה שיש, ככה אומרים חכמים. כתוב, הן יראת השם מחוכמה, אומרים חכמים, מה זה הן יראת השם מחוכמה? חכמים אומרים, הן בלשון יווני זה אחד, אז אומרים, הן יראת השם מחוכמה, היינו, יש רק חוכמה אחת בעולם. מהי? ליראה את השם. אז ממילא מי שככה יש לו את הבחינה הזאת של ילד מסכן לפני בורא עולם, ויודע שהוא תלוי לגמרי בבורא עולם, והכל צריך להמשיך מבורא עולם, ואין לו מעצמו כלום, אלא רק מה שבורא עולם ייתן לו, ישפיע לו, וזה תקוותו, וזה מקור כל ההשפעות, ואין לו שום עצה ושום כיוון אחר, אז הוא יזכה לחוכמה הזאת, קודם כל ליראת שמיים, שידע שכל כולו תלוי בבורא עולם, ואז ממילא היראת שמיים תביא אותו לעשות הכל בשביל לנסות להתקרב לבורא עולם, להתחבר לבורא עולם, להתקשר לבורא עולם, להתרצות לפני בורא עולם, למצוא חן אצל בורא עולם, ולהפך הוא גם ישתדל
להימנע מכל דבר שירחיק אותו מבורא עולם, מכל דבר שיפריד אותו מבורא עולם, מכל דבר שינתק אותו מבורא עולם וכן הלאה. זה מה שייתן לו את היראת שמיים, והיראת שמיים הזאת ממילא זה החוכמה. הילד מסכן יביא אותו להיות חכם. זה המלכות לקדושה. ואז אין לו מעצמו כלום, אלא מה שמקבל מחוכמה. מה זאת אומרת? מה שהקדוש ברוך הוא מזכה אותו, משפיע לו את החוכמה. זה, כמו שאומרים חכמים במסכת נידה, בדף עין עמוד ב', שהם שואלים מה יעשה אדם ויחכם, איך אדם יזכה לחוכמה. אז אמר להם שהחכם ירבה בישיבה וימעט בסחורה. היינו שישב ילמד הרבה, וימעט בפרנסה, בסחורה. אז אמרו לו, הרבה עשו כן, ולא הועיל להם. אז הנה, אומרים חכמים, הרבה ישבו ללמוד הרבה, ומיעטו בסחורה, ולא הועיל להם, לא זכו לחוכמה הזאת, שאנחנו צריכים לזכות. אז אומרים שהמלא יבקשו רחמים ממי שהחוכמה שלו. אז הם מביאים שם פסוקים, ומביאים שם משל, ואז משלמים שם את הקטע, דהה בלוהה לא סגי. זאת אומרת, גם אם הוא ירבה בישיבה, וימעט בסחורה, אבל לא יבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב פסוק שמביא שם, כי אדוני ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה, זה פסוק במשלי, שזה מהקדוש ברוך הוא, החוכמה והדעת והתבונה, אז הוא לא יזכה לחוכמה, כמה שהוא ישתדל ויעמול בכוחות עצמו. אפילו שילמד ולמד ולכאורה יהיה מחכים, יהיה יודע הרבה ידיעות וכן הלאה, ילמד תורה ולא משנה מה, ידע הרבה דפים והרבה עמודים. אבל אל החוכמה, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, שנחכים ונדע, השכל האמיתי של השם יתברך שיש בכל דבר וכו', לזה הוא לא יזכה. כי השכל שהקדוש ברוך הוא באמת רוצה שאנחנו נקבל, לכל אחד לפי עניינו, לפי בחינתו, לפי מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ישיג כל אחד, אז זה צריך גם ללמוד, לשבת וללמוד, כמה שיותר בעזרת השם, אבל חייבים להתפלל על זה לקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא, אם נזכה למצוא חן בעיניו, ייתן לנו את השכל והחוכמה, יאיר לנו את השכל והחוכמה, שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נשיג את השכל והחוכמה הזה, שראשיתו כמובן זה יראת השם. אז נמשיך. ואז רבי נחמן אומר לנו, ויצר הרע נקרא מלך זקן וכסיל, בחינת מלכות דסיטרא אחרא, שאינה חפצה בחוכמה ושכל, בחינת לא יחפוץ כסיל בתבונה וכו' כנ"ל, כמו שלמדנו על עשיו, כל הבחינה של עשיו, זה יצר הרע. שוב, כמו שלמדנו שעשיו, אפילו שהוא מסתכל בשכל שבכל דבר, אבל הוא מסתכל, הוא לא מקשר את זה לעצמו, הוא מסתכל באיזה חקירה חיצונית, ובטח שאין כוונתו להתקרב לשם יתברך על ידי אותו הדבר. לא חפץ בתבונה באמת, אלא גם עם ההסתכלות שלו בכל מיני שכלים, יש לו שם מסתם איזה פניות, למה וכו', אני יודע מה, מחקרים וכבוד, ויכול להיות כל מיני חשבונות, למה להסתכל בשכלים שיש בעולם ואפילו שיש בתורה. כמו שאומרים חכמים, שבהם לא ילמד תורה, אפילו על מנת שיתקרא רבי, או שלא ילמד תורה בשביל ממון, לעשה אותה קרדום לחפור בה, ובטח שלא ילמד תורה בשביל להתייער או לקנטר, זאת אומרת, אפילו להסתכל בשכלים של התורה, באדם יכול להסתכל, חכמים לא זכה לסתת, לא שם איתה, בכל מיני פניות וכוונות לא טובות, כוונות רעות, זאת אומרת, גם שם אפילו לא חפץ בתבונה. זה מבחינת עשיו. יכול להסתכל בשכלים האלה, אבל לא חפץ בתבונה האמיתית, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נלמד ונקבל ונשיג מהשכלים שאנחנו מסתכלים בהם. אז כל זה זה הבחינה של יצר הרע. אז מה אנחנו קודם כל רואים? שגם את יעקב, אם זה יצר הטוב ויצר הרע, אז בכל אחד מאיתנו, מישראל, יש גם את יעקב וגם את עשיו. היינו גם את המלכות הקדושה, וגם את המלכות הרשעה, גם את הכוח שחפץ בשכל שבכל דבר, שחפץ להתקרב לקדוש ברוך הוא וכו', שיכול להסתכל ולקשר עצמו וכו',
וגם את הכוח השני שלא חפץ בתבונה, אלא בהתגלות ליבו, ולא מקשר את עצמו לשכל. כל הכוחות האלה, כל הבחינות האלה, זה יצר טוב ויצר הרע שיש בתוך כל אחד מאיתנו. זה המלחמה שיש בתוכנו. ואז רבי נחמן מסביר, וצריך כל אחד ליתן כוח לבחינת מלכות דקדושה, להתגבר על מלכות דסתרא אחרא. כמו שאמר רבותינו, זכרם לברכה, לעולם ירגיז אדם יצר טוב ויצר הרע. אז כל אחד מאיתנו צריך לתת כוח למלכות דקדושה, היינו ליצר הטוב שבתוכו, ודרך אגב, כשבן אדם נותן כוח ליצר הטוב שבתוכו, שהוא בחינת מלכות דקדושה, ממילא זה נותן כוח למלכות דקדושה, היינו למלכות של הקדוש ברוך הוא, בכלל בעולם ובהשפעה כללית לעם ישראל, שאנחנו כולנו ערבים זה בזה, וכל אחד במעשיו, לטוב וחס ושלום להפך, משפיע על כל העולם כולו. כמו שאומרים חכמים, שאדם צריך לראות את עצמו חציו זכאי, חציו חייב, וכל העולם כולו חציו זכאי, חציו חייב, ואז אם אתה עושה מצווה אחת, אתה מכריע את עצמך ואת כל העולם כולו לקו זכות. זה דוגמה, איזה בחינה, לראות איך באמת מעשה של כל אחד מכריע את כל העולם, משפיע על כל העולם וכן הלאה. אז רבי נחמן פה מזכיר לנו מאמר חכמים בגמרא במסכת ברכות בדף ה'. המאמר בגמרא הוא ככה. אמר רבי לוי בר חמא, אמר רבי שמעון בן לקיש, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, שנאמר ריגזו ואל תחטאו. רש"י כותב, מה זה ירגיז יצר טוב על יצר הרע? רש"י כותב שיעשה מלחמה עם יצר הרע. ממשיכה שם הגמרא, אם ניצחו מוטב, ואם לאו יעסוק בתורה, שנאמר אמרו בלבבכם. אם ניצחו מוטב, ואם לאו יקרא קריאת שמע, שנאמר על משכבכם. אם ניצחו מוטב, ואם לאו יזכור לו יום המיתה, שנאמר ודומו סלע. אז חכמים מלמדים אותנו שאנחנו צריכים לעשות מלחמה עם יצר הרע, ואם ניצחו מוטב, אם לאו יעסוק בתורה. חכמים, זה מעניין שבכלל הם אומרים אם ניצחו מוטב, כי לכאורה אם הוא לא עוסק בתורה, איך הוא יכול לנצח אותו? במה הוא נלחם בו? כי אנחנו יודעים שאומרים חכמים, הקדוש ברוך הוא אמר, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. אז איך אומרים חכמים שבן אדם ילחם עם יצר הרע, אם ניצחו מוטב, אם לאו יעסוק בתורה? מה זאת אומרת? אם הוא לא עוסק בתורה, אז ודאי שהוא לא ינצח את היצר הרע. אז אולי אפשר פשוט לומר שמדובר פה על בן אדם שמסתם עוסק בתורה. ככלי עיקרי, אנחנו יודעים שהתורה זה כלי עיקרי בשביל לנצח את היצר הרע. בסדר, ויש גם כמובן את המצוות ואת התפילה וכו'. איך אמר הקדוש ברוך הוא? בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין. התורה זה יסוד, זה בסיס בשביל לנצח ולהילחם ביצר הרע. אבל אולי הכוונה שאומרים חכמים, אף על פי שבן אדם הוא נלחם עם היצר הרע, וממילא, אפילו חכמים כנראה לא צריכים להסביר את זה, שעם מה הוא נלחם עם היצר הרע, ודאי שהוא נלחם עם התורה. אז הם אומרים, אם ניצחו מוטב, זאת אומרת, מה שהוא נלחם איתו עם התורה ועם המצוות, עם התפילות, מה שהוא עושה, הם לא מסבירים איך בדיוק הוא נלחם, אבל מסתם הזה עם התורה. אז הם אומרים, אם ניצחו מוטב, יכול להיות שינצח אותו עם התורה והמצוות שעוסק בה. ואם לאו יעסוק בתורה. זאת אומרת, הם אומרים שגם אם הוא כבר עוסק בתורה, ככה אני מבין את זה, שגם אם הוא כבר עוסק בתורה ובמצוות ובתפילה, אז אם ניצחו מוטב, אבל עדיין יכול להיות שהוא עוד לא ניצח אותו, אז אומרים לו יעסוק בתורה. מה הכוונה? זה לא שלפני זה הוא לא עסק בתורה. רק אומרים לו תמשיך לעסוק בתורה. או אולי אפילו הכוונה שיתחזק בעוד לימוד התורה, אפשר עוד להוסיף על זה איזה רעיונות. אבל הפשט שאפשר להבין מפה זה ודאי שאיך נלחמת עם היצר הרע, עם התורה, עם המצוות, עם התפילה. רק אומרים, אם ניצחת, טוב, מצוין. אם לא ניצחת, נו, אז מה תעשה עכשיו? לא ניצחת. תמשיך לעסוק בתורה. זה לא שלפני זה לא היית עוסק בתורה, אבל פשוט לא ניצחת, תמשיך לעסוק בתורה. שנאמר, אמרו בלבבכם. טוב, ואז ממשיכים חכמים ואומרים, אם ניצחו מוטב, ואם לאו יקרא קריאת שמע שנאמר על משכבכם. אז הנה, אנחנו רואים פה עוד פעם, שכבר אחרי שחכמים אמרו, הנה, הוא עוסק בתורה, ואף על פי כן יש פה מצב של אם ניצחו מוטב ואם לאו. זאת אומרת, גם אחרי שהוא עוסק בתורה, הנה, יש עוד מציאות שאנחנו רואים אותה, מכירים אותה מהחיים. בן אדם לא ברגע מנצח את היצר הרע. הלך
התחיל ללמוד תורה, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, עם כל הכוח שלמד בתורה, כבר ניצח את היצר הרע. אדרבה, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, בן אדם הולך וגדל, היצר הרע שלו גדל איתו. רבי נחמן אומר שאנשים חושבים שהצדיקים האמיתיים אין להם יצר הרע, אדרבה, רבי נחמן אומר שהצדיקים האמיתיים, היצר הרע שלהם זה מלאך קדוש ממש, זה דינים עליונים. זאת אומרת, כל זמן שבן אדם נמצא בעולם הזה באיזה מדרגה שיהיה, ככה נותנים לו יצר הרע גדול להתמודד איתו בהתאם. אבל למה? כל מדרגה צריך לנצח את היצר הרע ולעלות למדרגה הבאה ולהילחם גם שם. אבל לכל אחד לפי המדרגה שלו, גם כן אחרי שהוא עוסק בתורה ובמצוות, והנה ניצחו, לא ניצחו, אז יעסוק בתורה. אז הוא ממשיך אחרי זה עוד לעסוק בתורה, ועדיין יש מציאות של אם ניצחו מוטב, ואם לא, יקרא קריאת שמע. אז יש כל מיני הסברים של חכמים, מה העניין דווקא בקריאת שמע, שיועיל לו ככה במלחמה עם היצר הרע. אדרבה, זה גם, חוץ מזה שזה מצווה מן התורה, שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לקרוא קריאת שמע בוקר וערב, ובוודאי זה לא סתם. קריאת שמע זה ממש יסודות שהיא צריכה להחדיר בנו את האמונה ואת יראת השם וכו'. אז מסבירים גם כן שמסתבר מחמת הגאווה, הבן אדם מגיע אל העבירות ונכשל כנגד יצר הרע, יצר הרע מתגבר עליו. אז קריאת שמע תביא אותו לענווה, לשפלות. ועוד גם מסבירים בקריאת שמע, הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו על חומרת העבירות, שלא נטור אחרי לבבינו, אחרי עינינו וכו', ועל העונשים. כמו שכתוב, וסרתם ועבדתם אליהם אחרים, השתחוויתם להם וחרף אדוני בכם, ועצר את השמיים ולמטה, וככה הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו בעונשים חמורים וכו'. אז הדברים האלה ממילא יכולים בוודאי ככה לעורר את הבן אדם, לתת יראת שמיים על הבן אדם, להציל אותו מן העבירה, להציל אותו, לתת לו את הרצון, לתת לו את הכוחות, את היראה, לנצל מהעבירה, להתגבר על יצר הרע. אבל גם פה אומרים חכמים, אם ניצחו מוטב, זאת אומרת, הנה גם עם כל התורה וממילא מצוותיה, כי כמובן מדברים פה על תורה שהוא לומד על מנת לשמור ולעשות ולקיים. וגם הוא כבר קורא קריאת שמע, ועם כל הכוח שיש בקריאת שמע להשפיע טובה לבן אדם, לתת לו את האמונה, את היראת שמיים, את הענווה וכו' כמו שדיברנו. ועדיין יש מציאות שהוא לא מצליח להתגבר על יצר הרע. שוב, זה דברים מהחיים, זה דברים שאנחנו רואים אותם כל הזמן, כל אחד עם היצר הרע שלו. שעם כל התורה והמצוות, ועם הקריאת שמע, ועם הרצון הטוב של הבן אדם להתגבר ולנצח את יצר הרע, הבן אדם רואה שהרבה פעמים הוא נכשל במה שהוא נכשל, כל אחד לפי העניינים שלו. אז אומרים שהם חכמים, אם ניצחו מוטב, ואם לאו יזכיר לו יום המיטה, שנאמר, ודומו סלע. ודומו סלע, דומו זה הכוונה ליום המוות, שזה דומיה עולמית, ככה מסבירים חכמים. אז דרך אגב, שואלים, מי פה כבר חכמים לא ממשיכים ואומרים אם ניצחו מוטב ואם לאו. זאת אומרת, הם מסיימים ביזכיר לו יום המיטה, שמשמע כאילו שעכשיו, אם הוא מזכיר לו את יום המיטה, אז זהו, פה כבר יצר הרע לא יוכל לנצח אותו. אז שואלים חכמים, אם זה כל כך חזק להזכיר לעצמו את יום המיטה, אז למה שלא מיד יתחיל בזה? מיד יתחיל בלהזכיר לעצמו את יום המיטה, וכבר ינצח את היצר הרע. למה צריך יעסוק בתורה, ואם ניצחו מוטב, ואם לאו, אז קריאת שמע, בוא נתחיל עד מיום המיטה, וככה נתגבר היצר הרע. זה חכמים שצריך את השלבים האלה. זה לא יעזור מיד שבא להזכיר לעצמו את יום המיטה, בלי שאין לו דעת והסתכלות על התכלית, והבנה, ויראת שמיים שמקבלים מהקריאת שמע וכן הלאה. למה? כי אדרבה, אנחנו לומדים. איך אמר עשיו, למדנו על עשיו, נכון? הוא אמר, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? הנה, עשיו הסתכל על יום המיטה וגרם לו להרשיע. איך אומרים חכמים? יש פסוק, אכול ושתו, אומרים הרשעים אכול ושתו, כי מחר נמות. אז הנה, הם גם כן מזכירים להם את יום המיטה, וזה גורם להם אדרבה לרצות לרדוף אחרי הנאות ותאוות העולם הזה, איך הם אומרים, חיים רק פעם אחת. הם לא מסתכלים על התכלית. אז צריך קודם כל באדם ילמד תורה. ידע מהתכלית, ידע מהאמונה. התורה מתחילה בלימוד על עולם הזה ועולם הבא, שכל העולם הזה הוא רק פרוזדור לעולם הבא. אפילו יעקב ועשיו שאנחנו מדברים עליהם, כבר בבטן הם היו
נלחמים על נחלת שני עולמות. זה לקח לחלקו את העולם הזה, עשיו לקח לחלקו את העולם הזה, יעקב לקח לחלקו את העולם הבא. זה חלקנו, זה תכליתנו. אז קודם כל שבעם יהיה לו הסתכלות על העולם הבא. ועם זה ממילא הוא נכנס למלחמה עם יצר הרע, ואז קריאת שמע תעזור לו לקבל את הדעת, את האמונה, את היראה וכו'. ואז עם זה גם יזכיר לו את יום המיטה, וזה יעזור לו במלחמה עם יצר הרע. ויש את רבי נתן שכותב לנו על זה בליקוטי הלכות, בהלכות פציעת הפת ה' בסעיף כ"ב. כותב שם ככה: וזה שאמרו רבותינו זכרם לברכה, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע וכו', אם ניצחו מוטב ואם לאו יעסוק בתורה וכו', ואם לאו יקרא קריאת שמע וכו', אם ניצחו מוטב ואם לאו יזכור לו יום המיטה וכו'. ממשיך שם רבי נתן, ולכאורה קשה, אם כן יזכיר לו תכף יום המיטה. ועוד הלא אנו רואים רוב בני האדם שזוכרים יום המיטה בפניהם, ואף על פי כן עושים מה שעושים, רחמנא ליצלן. וכמו שכתוב, ואחריהם בפיהם ירצו סלע. אז מסביר רבי נתן שם, אך באמת עיקר המלחמה כנגד היצר הרע הוא רק על ידי התורה, כמו שאומר רבותינו זיכרונם לברכה, אם פגע בך מנוול זה מושכו לבית המדרש עם אבן ונימוח וכו'. ועל כן קראו מנוול, כי עיקר התגברותו על ידי הניבול של הבגדים החצויים כנ"ל, והתיקון על ידי מימי התורה וכו' וכנ"ל. כמו ששמעתי מפיו הקדוש זיכרונו לברכה, זאת אומרת שרבי נתן שמע מפיו הקדוש של רבי נחמן, שאמר נחשפתי מאוד להמשיך העולם אל עשייה. זה שיחה של רבי נחמן עובד בשיחות הר"ן. ממשיך שם רבי נתן, דהיינו שיהיה חיוב לכל אחד בכל יום ללמוד כך וכך כפי ערכו וכו'. ושאלתי אותו אז, רבי נתן מספר שהוא שאל את רבי נחמן, הלוא יש בני אדם בעלי עבירות רחמנא ליצלן. השיב בלשון גערה קצת, אין אתה יודע הכוח הגדול של התורה וכו'. וכוונתו הייתה שאפילו מי שנלכד בעבירות חס ושלום ונדמה לו שאי אפשר לו לצאת משם, אם אף על פי כן היה קובע לו שיעורים קבועים לתורה בכל יום ויום, היה כוח התורה מתגבר עד שגם הוא היה נתתקן ויוצא מהם סוף כל סוף. נמצא שעיקר ניצחון היצר הרע על ידי התורה, אבל הבעל דבר מתגבר על האדם על זה בעצמו לבטלו מהתורה. ואפילו כשאדם עוסק לפעמים בתורה, הוא מתגבר להפילו מזה. ועיקר הסתתו לדחותו מהתורה חס ושלום, על ידי זה בעצמו, מחמת שרואה שעוסק בתורה, ואף על פי כן עדיין הרע שלו בתוקפו. זאת אומרת, מסביר רבי נתן שאדרבה, זה מה שהרבה פעמים מפיל את הבן אדם, שהוא רואה שהוא עוסק בתורה, ועדיין הרע מתגבר עליו. אז זה כאילו מייאש אותו, מתסכל אותו. ממשיך שם רבי נתן, על כן מתנכל עליו הבעל דבר לעשיתו, לדחותו חס ושלום מהתורה לגמרי. אבל מי שמסתכל על האמת לאמיתו, פה מסביר רבי נתן את עניין יום המיטה. רבי נתן, מי שמסתכל על האמת לאמיתו ויזכור באמת יום המיטה, שסוף כל סוף יעברו ימי חייו כצל עובר ויצטרך תיתן דין וחשבון וכו', בוודאי לא יסתכל על הסתת היצר הרע, ויקיים דברי רבותינו זכרם לברכה לעסוק בתורה בכל יום, חוק ולא יעבור יהיה איך שיהיה, כי סוף כל סוף המאור שבה יחזירהו למוטב. וזה היה כוונת הגמרא הנ"ל, שציווה לעסוק בתורה או בקריאת שמע כדי לנצח היצר הרע, ואם לאו שלא ניצחו על ידי התורה, ואזי יוצא היצר הרע להתנכל עליו, לדחותו מהתורה לגמרי, מאחר שרואה שאין מועיל לו עסק התורה לנצח היצר הרע, ולפעמים יש נופלים כל כך עד שדוחה אותם אפילו מלקרות קריאת שמע על ידי שמפילו הבעל דבר בדעתו מחמת ריבוי מעשיו הרעים, כי כך דרכו של היצר הרע, היום אומר לו עשה כך, למחר אומר לו עשה כך, עד שאומר לו וכו'. והעצה על זה, אומר רבי נתן, יזכור לו יום המיטה, היינו שיזכור יום המיטה שסוף כל סוף יהיה מוכרח למות, ואז בסוף הכל בוודאי טוב יותר כל מה שכתב בזה העולם, איזה דיבור תורה או תפילה או קריאת שמע, אף אם הוא כמו שהוא, ועל כן על ידי שיזכור לו יום המיטה, יחזור אל התורה או קריאת שמע שיתגבר לעסוק בתורה בכל יום, או על כל פנים יקרא קריאת שמע בכל יום, ולא ייפול בדעתו משום דבר. אז בוודאי יזכה סוף כל סוף לנצח היצר הרע. נמצא, אומר שם רבי נתן, שעיקר ניצחון היצר הרע על ידי התורה כנ"ל. אך מחמת שלאו כל אדם יכול לנצח היצר הרע על ידי עסק התורה בזמן מועט, הקרוב צריכים להתגבר לעסוק בתורה ימים ושנים הרבה עד שינצחו, ובתוך כך עובר על האדם מה שעובר, ורוצה הבעל דבר להפילו מעסק תורתו, מחמת שנדמה לו שאין מועיל לו עסק התורה חס ושלום, על כן יזכור לו יום המיטה, שסוף כל סוף מה יעשה ליום פקודה, ועל ידי זה בוודאי ישוב אל התורה בכל עת, אפילו אם יעבור עליו מה. ואז בוודאי יזכה לנצח היצר הרע ולהפשיט מעצמו הבגדים הצועים, שמהם כל הבלבולים והמניות,
כי עיקר התיקון על ידי התורה שהיא מקור מים חיים כנ"ל. נמצא שכוונת רבותינו זיכרונם לברכה להזכיר לו יום המיטה, כדי שישוב אל התורה שעל ידה עיקר ניצחון המלחמה, והמאמר נעוץ סופו בתחילתו והבן. זאת אומרת, רבי נתן פה מחדש לנו חידושים נפלאים, שאומר שהעניין של זיכרון יום המיטה, זה לא אומר שמרגע שבן אדם, אפילו שהוא כבר לומד תורה, ואפילו שהוא כבר קורא קריאת שמע, על מנת לנצח את היצר הרע, עכשיו הוא יזכור יום המיטה, זה אומר שמיד הוא זהו, מפה הוא ינצח את היצר הרע ולא ייכשל יותר. לא. אומר רבי נתן, שגם כשבן אדם כבר עוסק בתורה, ואפילו ימים ושנים, וגם כשהוא קורא קריאת שמע, עדיין יצר הרע מנצח אותו. אז הוא אומר, יזכור יום המיטה, שבסוף כל סוף, אחרי 120 שנה, יהיה לבן אדם דין וחשבון, תזכור את זה, שאתה תגיע ליום המיטה, יהיה דין וחשבון. אז ממילא לא שייך שבן אדם עכשיו יתייאש וזה, יחטוף אף על פי כן עוד תורה ועוד קריאת שמע, כי בסוף יהיה יום המיטה, אז בסדר, הוא נכשל עדיין בעבירות, אבל שיהיה איתך גם מצוות ועוד תורה, כמה שיותר, עד רבה, שיבוא איתך ליום המיטה, שיבוא איתך ליום שתעמוד לפני בורא העולם ותיתן דין וחשבון. אז יום המיטה יעזור לבן אדם שלא יתייאש כל ימיו מלעסוק בעוד תורה ולקרוא עוד קריאת שמע ולהתחזק בכל מה שהוא יוכל, על מנת שביום המיטה יגיע לשם עם כמה שיותר תורה ועם כמה שיותר קריאת שמע וממילא עם כמה שיותר מצוות. ואם הוא ככה יהיה את הכוח של יום המיטה לעורר אותו ולחזק אותו כל הזמן, לחטוף עוד ועוד ועוד מה שיקח איתו ליום המיטה, לזמן שיצטרך לתת דין וחשבון, אז רבי נתן אומר, אז זה באמת יעזור לו בסופו של דבר לנצח את היצר הרע. זה ייקח כמה זמן שייקח. השם יתברך נותן לבן אדם חיים, כל אחד לפי מה שצריך לו. השם יתברך רואה את הרצון הטוב של הבן אדם, את הכוונה הטובה שלו. ואף על פי שבינתיים עובר על בן אדם מה שעובר, אבל הקדוש ברוך הוא רואה את הרצון, רואה את המאמץ, רואה את ההשתדלות, רואה את העשייה, רואה את ההתחזקות, רואה את ההתעוררות של הבן אדם, ועם כל מה שעבור על בן אדם, גם אם ייקח 10 שנים, גם אם ייקח 20 שנה, גם אם ייקח 70 שנה, גם אם ייקח 120 שנה, עד יומו האחרון של הבן אדם, ילחם עם היצר הרע, ויחטוף עוד תורה ועוד קריאת שמע, יזכור את יום המיטה שיצטרך לתת דין וחשבון לבסוף ויחטוף כמה שיותר, ואם השם יתברך יראה את הבן אדם ככה, ייקח כמה שיקח, בסוף השם יתברך יעזור לבן אדם שינצח את היצר הרע, ויזכה להגיע עוד למה שראוי ונכון לו להגיע. טוב, אז יצא לנו להעריך די הרבה ככה, משהו כמו חצי מהקטע שקראנו בתחילה, אז את משהו כמו חצי קטע שנשאר לנו, בפסקה הזאת נשאיר לשיעור הבא בעזרת השם יתברך. כל הישועות, שיהיה בשורות טובות, רק ניסים ונפלאות לישראל.